אח שלי, אתה גיבור? אתה גבר? בוא נראה אותך מתמודד. לא אחד שקופה במקום. לא! אתה פשוט ממשיך. קשה לי! אני לא יכול לחזור בתשובה. שם חשוב בתשובה, מחר גדל זקן. אף אחד לא בגלל גדל זקן. ואל תבלבל לי את המוח עם חיצוניות. תתחיל להיות בן אדם. אתה יודע מה ההתחלה? אני אגלה לכם סוד. תבוא כל שבוע לשמוע את השיעורים. תדעו לכם, מי שיגיע כל שבוע לשיעור ביום חמישי, וזה יהיה אצלו מנהג קבוע, שגם אם ימות העולם אני מגיע, אני מבטיח לו את הדרך הכי קלה לעלות על המסילה העולה בית אל. הוא יחזור בתשובה בצורה מסודרת, חושבת והגיונית, והוא לא יהיה איזה בעל תשובה קוקו, שבא אליך ישר אחרי יומיים. עוד הרב, קיבלתי מסר משמיים. מעלה, מסרים בטלפון, אני לא יודע אם אתה קולט. הוא קיבל מסר משמיים, המדרוב הזה. כמו שיש כאלה באים אליי, כבוד הרב, רציתי להגיד לך משהו, אני לא יודע איך להגיד לך את זה, אבל הרב, אני מקווה שאתה תבין אותי, כן. הרב, אני המשיח. שלום עליכם, סוף סוף התגלית, יופי, משיח, למה לא באת? איפה היית עד עכשיו? אגיד לך, את האמת הרב, יש בעיות, קשה להתגלות, עדיין העם לא ראוי. היו כאלה דיברו, אתם יודעים כמה משיחים פגשתי עד היום? בן יוסף, בן דוד, בן משה, בן אברהם, אפילו, מה לא פגשתי עד עכשיו? אני זורם איתו. נו, אז תגל אותנו כבר, מה אתה עושה, צחוק? לא, לא, טוב, אז מה אתה בא אליי עכשיו, להצבן אותי? כשתהיה ראוי תבוא. אני אגיד לכם את האמת, אני פגשתי רק את החמור של משיח. את המשיח עוד לא פגשתי. מלא חמורים ראיתי. בלבלים את המוח, חוזר בתשובה, יומיים, הוא לא יודע ליטול ידיים, הוא נהיה משיח. אפילו לא משגיח. בלבל את השכל. מה אתה מקשקש לי? רבותיי, לחזור בתשובה נכון? אני אומר לכם, זה אחד הדברים הכי קשים בעולם. אני לפעמים רואה אנשים שחזרו בתשובה, אני אומר לעצמי, ממש רחמנות. לא היה להם מדריך בחיים שלהם, לא היה להם מורה דרך, לא היה להם מישהו שיכוון אותם בכלום. הם מבולבלים על כל השכל שלהם. כל החיים שלהם בנויים על מיסטיקה, על מסטיקים ועל בזוקה. בלבולי במוח. אין להם שום רקע של תורה, של יראת שמיים. תשמעו את השיעורים שאני מדבר עליהם. אני לא בא לדבר על עצמי. אני רוצה רק להגיד לכם במה אני בנוי, מאיזה חומר אני בנוי. בשיעורים שלי אין מצב שלא תשמעו כל השיעור רק דברי תורה. מאמרים של חז"ל, מהגמרא, מההלכה, מהמדרשים, כל השיעורים שלי מתובלים בזה. יש כאלה שירים, אני שומע אותם, אני מנסה לשמוע מילה אחת. מהתורה, מהנביא. בואי נה, מאיפה הוא מביא את כל הדיבורים האלה? רק השם יודע. אלו, תלמד להקשיב. במקום הנכון וברגע הנכון, ותדע לך, רק שם אתה תעלה, אני מבטיח לך. אבל אין לי מאחריי בעל תשובה אחד או שניים מקרטעים. ברוך השם שלי מאחריי עשרות ומאות, ואני לא רוצה להגיד לכם אלפים, אני מדבר על 30 שנה, של אברכים, של בני תורה, ואני רוצה להגיד לכם מה הייחודיות, כל מי שפוגש את התלמידים שלי, את האברכים שלי, לא מאמין לי שהם בעלי תשובה. אנשים אומרים לי, רבנים אומרים לי, התלמידים שלך אי אפשר להאמין שהם בעלי תשובה, הם נראים דתי חרדים מבית.